תודה שנשארתם איתנו, מצטרפים אלינו הפרשנים שלנו לערב, ליאור רוטברט ויערה זרד, ערב טוב. חוק היועמ"שים עבר בקריאה ראשונה, חוק מאפשר לשר להיות גורם מכריע בבחירת היועץ המשפטי של משרדו, וקובע כי היועץ המשפטי של המשרד ימונה באמצעות ועדת איתור. שלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה. שלום, ערב טוב ליטל. אז חוק היועמ"שים עבר בקריאה ראשונה, תסביר לצופים שלנו מה אומר החוק, או למה הדומיננטיות של היועמ"שים במשרדי הממשלה היא בעייתית? מכיוון שהם הפכו להיות שרי על. למעשה מגיע השר הנבחר על ידי הציבור לתפקידו ומוצא שם שר על, ולא, זה לא ביבי, זה אותו יועץ משפטי שמונה על ידי מישהו לפניו וילך מתישהו אחריו, והשר אינו יכול לפטר אותו, אינו יכול למנות אותו. ברוב המקרים הכל בסדר, השר מצליח לעבוד עם היועמ"ש ולקדם את המדיניות שלו. בחלק מהמקרים אנחנו מוצאים יועצים משפטיים שפועלים ממש נגד האג'נדות של השר, הם מחזיקים בהשקפת עולם אחרת, והם מטרפדים ומסכלים את יכולותיו של השר להגשים את המטרה שלשמה הוא נבחר למעשה. השיטה הזו נוסחה יחד עם, הצעת החוק נוסחה יחד עם המכון למשילות ודמוקרטיה, והיא מגיעה אלינו לא מאיזו מדינת עולם שלישי, היא מגיעה אלינו מארצות הברית של אמריקה, אחת הדמוקרטיות המפוארות, והיא אומרת שהשר שמתמנה לתפקידו יוכל למנות את היועץ המשפטי למשרדו. כן. כמובן, ההנחה היא שהשר רוצה להצליח בתפקידו, הוא רוצה אולי להיות יום אחד שר בכיר יותר, אולי אפילו ראש ממשלה, ולכן הוא יבחר מצד אחד אדם שכן, הוא בעל מקצוע טוב, הוא משפטן טוב, הוא משפטן שיכול להגשים את המטרות, אבל מצד שני, לא יהיה עוין לאג'נדות של השר, אלא יסייע לו להגשים אותם. זו הדמוקרטיה האמיתית, זו הדמוקרטיה שאנחנו רוצים לחיות בה, ולא שלטון המשפטנים. שלטון העם כן, שלטון המשפטנים לא. כן, ובעניין אחר, יממה לאחר הנאום התוקפני של אבו מאזן, קיבלה אמש המועצה המרכזית של אש"ף החלטה שקוראת להשהות את ההכרה בישראל והפסקת התיאום הביטחוני איתנו. איך אתה מגיב לזה? תראי, קודם כל התיאום הביטחוני משרת הרבה יותר את הרשות הפלסטינית. נכון שמדי פעם גם אנחנו נהנים מזה שהם עצרו מישהו במחסום ג'למה עם סכין או דוגמאות כאלה ואחרות, אבל בראש ובראשונה הם עושים זאת כדי לשמר את היציבות שלהם, של הרשות הפלסטינית, ועוצרים אנשי חמאס שבאים לבצע פיגועים, משום שהם יודעים שאילו חס וחלילה יצאו פיגועים משטחי הרשות לכאן, אנחנו נחזיק את הרשות כאחראית. אם הם רוצים להגיע למצב הזה ולמוטט את עצמם, אז איך אומרים? יחרב ביתום, נכון? אז אנחנו לא מתרגשים יותר מדי מההצהרות הללו. אנחנו נמשיך לפעול כל ארגוני הביטחון הישראלים, השבק, צהל, משטרת ישראל, כדי לסכל פיגועים. אגב, למעלה מ-90% מהפיגועים שמנסים להוציא לשטחנו מסוכלים בידי רשויות הביטחון, וכך ימשיך גם להיות אם הרשות תפסיק את שיתוף הפעולה עם ישראל. כן, חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך. תודה לכם וערב טוב ובטוח.